היי, אני יערה בן בנישתי, דוגמנית, שחקנית ומאוד אוהבת אוכל. כבר הרבה זמן שאני חושבת לעבור לטבעונות, אבל זה נראה לי ממש מורכב ובעיקר מאוד מאוד קשה. אז החלטתי לבדוק את כל הנושאים לעומק. למה לעבור? מה לזזל אוכלים? האם זה טעים? בריא? והכי חשוב, האם אני יכולה לעמוד בזה? עכשיו אנחנו עושות כאילו עגלה לעצלנים, מה שאני אומר. סבבה, את איתי? הכל שלי. הכל שלך. טבעוני, טבעוני, טבעוני. כל זה טבעוני. את יודעת שבמבה נוגעת זה טבעוני? באמת? כן, טבעוני. קריות, אחותי. קריות זה טבעוני. טיטים, טבעוני. אורז, קוסקוס. כל של דבר, אני אישית יכולה לחיות על פירות וירקות, זה הכי טבעי בעולם, זה הכי בריא. מכאן ולשם, כל המקרר הזה טבעוני. כן, גבינה מלוכה, גבינה צהובה, עוד גבינה צהובה, גבינה קשה, פרמז'ן. יש דבר יותר ישראלי מטחינה? לא. אורלה! נכון! הבשר אני לא אוכלת כבר כמה שנים. יש לי סיטואציה אחת שבה כל מה שבא לי זה המבורגר מפוצץ רטבים וצ'יפס וכאילו וקולה והכל כזה נוטף ומלוכלך, וזה באמצע הלילה בסוף יציאה אחרי ששתיתי כמה בירות ואני כאילו רוצה משהו מנחם. תודה רבה, תודה רבה. מה אני אקרים זה? זה ממש כאילו זה תמיד סוג של פציצה כזאת, פשוט שמים אותה בלחמניה וקוראים לזה המבורגר, אבל זה... זה מטורף. וואו. נגלת? לא, חבל לך הזמן. בדיוק בטעם של מיונז, זה פשוט כאילו מיונז טיפה יותר מתוק. וגם אין גרפס של המבורגר בזאת, שזה חלק חשוב. זה הפלוס הרציני. אין בו, זה פשוט קונסנזוס בקהילה הטבעונית. ממש. אחד ההמבורגרים הכי טובים בתל אביב. האמת ששמעתי עליו מלא, וזה תמיד נשמע לי משפט כזה של טבעונים, שזה יותר טעים מהמקור, ואני אומרת להם, זה רק כי אתם לא זוכרים מה המקור, כאילו, לא יכול להיות שזה באמת טעים וזה, אז אני לא יודעת אם זה כאילו בר השוואה, זה משהו אחר, אבל זה פשוט טעים. אני רוצה גם בכינוע משהו כזה שתמיד כולם אוכלים, ואת אומרת, כזה אני לא אוכל לאכול. זה מסע של 20 צעדים. בואי נמתח. סבבה? אני בשלה. צעדים, בואו. זה היה 10. כל זה טבעוני? וואו. כאילו אני מבינה עכשיו למה אמרת לי שכשנהיה טבעוני תרגש צורך לטעום את הכל. מבינה אותי? מבינה אותי עכשיו? אני צריכה לחשוב על עוד ספורט חוץ מיוגה. אני אוהבת את הדייט הראשון הזה. יובל מזמינה אותי לכל מה שאנחנו עושים. Makes me happy.